שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של עת חפירה. העת שלנו היום הוא עת איטלקי מתוצרת לאונרדו אופיג'ינה איטליאנה, שזאת אחת משתי החברות שנוצרו מיוצאי דלטה לפני כאני חושב 4 או 5 שנים קמו. העת הזה הוא מהדורה בהחלט מיוחדת, גם אריזה טיפה יותר פנסי מהרגיל. כמו שאתם רואים, יש כאן כיסוי יפה מבפנים מאור, או לפחות דמוי אור. מגיע עם איזושהי חוברת קטנה על הדגמים שכרגע נמכרים, או לפחות בזמן שזה יוצר. הייתה סדרה של ארבעה צבעים, יש לנו כאן את הצהוב ירוק הזה שאני לא זוכר איך קוראים לו. ואנחנו מדברים על המומנטו זירו גרנדה פיסטונה, או פיסטונה גרנדה. אני ראיתי בדרך כלל גרנדה פיסטונה, אבל הרעיון הוא שמדובר בגרסה המוגדלת, הגרנדה. בואו נשים את זה בצד. יש כאן גם מגיע עם זה בקבוק של דיו. נקפל את זה הצידה. וכמו שאתם רואים, מגיע גם עם איזשהו כפתור פנסי כזה על הקליפ גלגלת המסורתי. הגלגלת הזאת הולכת אחורה, דלטה הפכו אותה למאוד פופולרית, אני לא בטוח שהם המציאו אותה או משהו, אבל בהחלט הם היו המותג הכי ידוע עם הגלגלת הזאת. זה אכן גלגל שמסתובב שם על ציר, ולכן זה נכנס ויוצא מאוד בקלות מכיסים. יש לה בהחלט צבעים מאוד יפים מורכב הרזין הזה. אין לי כרגע מומנטו זירו אמיתי להראות כאן, אז יש לי כאן בתור השוואה, הבאתי מונמן M800 שהוא די דומה, כמעט זהה במבנה למומנטו זירו, אז מבחינת אורך והכל אפשר לראות שזה אכן טיפה ליותר ארוך. יכול למדוד ולראות שיש פחות ממילימטר הבדל בהיקף. ההבדלים העיקריים בין עת מודרני שתקנו היום לבין זה, זה שהצורת בקבוק הזאת של הצוואר במומנטו זירו החדשים, או לפחות מומנטו זירו גרנדה 2.0 שהוכרז ממש לפני כחודשיים שלושה, לא קיים יותר הצורה הזאת של הצוואר, הם החליפו לצורה אחרת, נדמה לי עם איזושהי שפה כאן שעוצרת לך את האצבעות. עוד הבדלים בין המומנטו זירו הקטן למומנטו זירו גרנדה, זה הצורה שבה נגמר המכסה. אפשר לראות כאן שכאן יש מדרגה, וכאן לעומת זאת יש מין ירידה, אתם רואים כזה קו משופע שיורד לגובה של הגוף. מה שיש לי כאן עוד לספר על העת הזה, זה שהוא אכן פיסטונה, זאת אומרת, יש לי כאן משאבה מובנית, מה שלצערי הם החליטו שהם משתמשים בשיטה פרופרייטרי, שני החריצים האלה כאן וכאן, שצריך מכשיר מיוחד כדי לפתוח את זה בשביל לנקות ולשמן את המנגנון, אז זה לצערי לא כלול עם העת, זה צריך לקנות לחוד. ואם כבר יש משאבה, היית מצפה שיהיה כאן איזשהו חלון דיו, אבל זה גם אין. מה שכן יש כאן זה פיד, אני כמעט בטוח לגמרי שהוא אכן עשוי מאבונית ולא מפלסטיק, ואני אסביר למה. והעת הספציפי הזה הוא מיוחד, כבר לא מיוצר, לא תוכלו למצוא כזה. כמו שאתם רואים זה מיוזיק, יש לנו כאן שלושה טיינס, שני חריצים, ו מדובר כאן כנראה בבוק, כמו שאתם רואים, 14 קראט, 585, ואם אני אתפוס ואמשוך כאן בעדינות, זה יצא. אין כאן, כמה שאני יודע, כוס מסודרת. יש לי כאן את הצורה הזאת, כמובן, כאמור, של פיד מאוד שטוח. הדפים של הרדיאטור הם עבים יחסית, ואפשר לראות גם שהחריץ של הדיו, המסלול של הדיו, הוא מאוד רחב יחסית לפלסטיק, לכן אני מאמין שאכן מדובר באבונית, אבל קשה לי לזהות בדיוק.
יש כאן סימנים שמראים שזה כנראה לא ABS יציקה רגיל. חוץ מזה שצריך הרבה דיו, כי בכל זאת הוא מספק כאן, אמור לספק חוויית כתיבה מאוד רטובה, אז אנחנו נחזיר את זה למקום. כאמור, משום מה אין כאן דרך לפתוח כאן לנקות, וכאן מאחורה צריך מפתח מיוחד, אבל אפשר לשטוף את זה ישירות אם פשוט שולפים את זה החוצה. אין כאן ניב יוניט שאפשר להבריג החוצה עד כמה שראיתי בשביל לנקות ולארגן. אני פשוט מוצא את הנקודה שבה זה אמור חזרה להיכנס, ודוחף אותו חזרה למקום. ככה הציפורן אמורה לקבל את הפיד עליה, וכמו שאתם רואים גם יש מרווח קטן, אפשר לראות את האצבע שלי דרך החריצים. ככה זה אמור להתנהג במצב של עט מכוון היטב, כיוון שזה ציפורן רחבה ורטובה. אז אני אקח דיו מיוחד יחסית, יש לי כאן סיילו מניו, וזה סדרה כזאת של דיו רב צבעים, וספציפית זה צבע שנקרא נקו ינגי. אני לא יודע אם זה קשור לחתולים, למי שמזהה את המילה נקו. אני סוגר את הבוכנה, כאילו זה דחף את הבוכנה לכאן. עכשיו אני אמשוך עם הבוכנה חזרה פנימה דיו. למי שלא מכיר את המנגנון, מנגנון פיסטון סטנדרטי, תובל את זה פנימה מתחת לגובה הנוזל וממלא בקצת דיו. אני לא אמלא את זה עד הסוף, כי העת הזה הוא לא שלי והוא הולך להימחר כנראה מחר. זהו, מוריד את השאריות, מנגב את זה עם חתיכת נייר טואלט, נייר סופג כלשהו, אפשר לסגור את הבקבוק. אז יש לנו כאמור ציפורן עם שלוש רגליים. מתנהג כמו בעצם סטאב מאוד מאוד רטוב. אם אני אסתכל עליו הפוך, הוא הרבה יותר יבש, והסטאב טיפה יותר צר, או סתם פשוט פחות רטוב. וחוץ מזה, עם קצת לחץ הוא גם יכול טיפה להתרחב. הבעיה היחידה זה כמו שאתם רואים כאן, יש מגע של הפיד עצמו בנייר, אז צריך להיזהר, אם רוצים לעשות הרבה פלקסינג, כדאי להרים זווית טיפה יותר גבוהה לנייר, כדי לא לקבל את הלכלוך הזה למטה. הדיו הזה הוא מאוד, כן, כמו שאתם רואים, שיידינג עד כדי החלפת צבעים. זה, אני חייב לציין, לא יודע אם זה לא רטוב מדי בשביל לקבל את כל האיכויות של ה... של הדיו הזה. הריברס הוא לא סקרצ'י מדי, אבל הוא בהחלט הרבה יותר יבש. וכמובן למי שאוהב צורות 8, אז יש לי כאן קצת רייל רודינג באמת. זה לא לפלקסינג מאוד מאוד רציני, אבל נראה אם אפשר להציף את הפיד. אני מסובב כאן מאחורה את הפיסטון, יכולים לראות שאכן אני מציף קצת את הפיד, יותר רטוב. אני אשאב את זה חזרה. זה מה שיפה בעטים נובעים, שאפשר די בקלות אופטימיזציה של מצב הכתיבה שלכם. אז אפשר להציף טיפה יותר את הפיד ולקבל פלקסינג יותר אחיד. אני יכול להשתולל איתו כאן, ועכשיו אני לא רואה רייל רודינג. ובאופן כללי, פיד כזה רטוב, אין בעיה של כתיבה מהירה, הוא עדיין מוריד כמות נכבדה של דיו לנייר. ובהחלט אפשר להשתולל איתו כאן. קיצור, חיה מעניינת. לצערי כבר לא מיוצרת, אולי לצערכם גם. פגשנו היום עוד ציפורן מיוזיק, והפעם של בוק.
לא מחזה כל כך נפוץ, אבל מדי פעם נתקלים. וזה היה קצרצר על ציפורן מיוזיק של המומנטו זירו גרנדה של ליאונרדו. נתראה פעם הבאה.